שלום רב לכולם וברוכים הבאים לחידה העברית. בחידה שלנו היום נשלב בין שני עולמות קסומים, ספרות ואוכל. לפניכם שלוש קריחות של ספרים, עליכם לצרף אל שלושת הספרים את אחד המאכלים המוצגים בשקופית. קחו את הזמן, הציצו היטב היטב ובחנו את השקופית. רק מאכל אחד יוכל להשתלב בקבוצת הספרים. יודעים את התשובה? כל הכבוד. אם לא, לא נורא. רמז תוכלו למצוא באתר עברית סמוך לאחת הקריחות. את הפתרונות יש לשלוח עד יום שלישי לכתובת הדואר האלקטרוני המופיעה על גבי השקופית. זכרו, תשובה נכונה עשויה להניב פרס נאה, בתיאבון ובהצלחה.